הלו. מה עושים היום? מה יצג? אני אחרי שעוד פעם לא יהיה כלום אז רק מיינקראפט, אולי ליג קצת. מושתק, אוקיי, עכשיו ישמעו אותי. עכשיו זה ישמעו נשמע אותי. קצת שונה אצלי בשיחה. באיזה מובן? במובן שהכל קצת מאוורר. משהו שונה. וואי, איזה אפיק אני נראה בסטרים. המעבר כאילו עף על אירוח, חסר לי רק שיער ארוך כזה, נפנף. שעלה לי הסטרים אני אוכל להגיד לך. חכה, זה גם כשעלה הסטרים אני עדיין לא הייתי שם עם המעבר. שנייה, תן נשמע איך שומעים אותי עם המעבר. אני לא שומע, לא עלה לי בכלל הסטרים עד עכשיו. סבבה. עכשיו, או-אה, טוב. בוא ניכנס בינתיים למיינקראפט. עלה גם הסרטון של הלייב עכשיו בדיוק. שזה בוא מגניב. נראה, אמרת שאתה עושה משהו אפיק הפעם. אני רוצה לראות מה אתה עושה. לא אמרתי אפיק, אמרתי יהיו קליפים יפים בגיימפליי. נו, איזה... נראה... בדיוק נגמר למורת לייב. לא יודע, נראה לי. Oh, I'll tell you about it when I see you again. מה רוצה לעשות? זה כי אני לא מדבר עכשיו, שומעים אותי חלש. שנייה. בא אצלך ארקורן, הלייב עובד לי חלק ואני גם בשיחה עם דור, גם במיינקראפט וגם בצופה בלייב. טוב. פורסם בפייסבוק, פורסם ב... למה אומרים תגביר? שומעים אותי מעולה. אומרים לך להגביר? אבל אני מדבר טוב. רגע. המיקי יותר קרוב אליי, יהיו פה פחות בטריות. וניכנס למיינקראפט. לגרסה הרגילה. בוא נראה כמה נורא ישמעו אותי. להגביר? אבל אני מדבר טוב. תגבירו אתם, לא אני. אומרים לי CSGO. וואו. אבל אני לא יכול לשחק CSGO קומפטיטיב כי צריך לעלות לרמה שלישית שם ועוד לא עליתי. וזה חפירה. איי פיקסל. נעבור לסטאפ של המיינקראפט. היו. נפל לי המיינקראפט. חזר. לא יודע מה זה קרה, טוב. בוא נעשה איזה בילד באטל חימום, כן? כן. אתה בטוח שאתה לא רוצה סקייוור של איי-פיקסל? יצא כבר? יצא עוד בשבוע הקודם, אנחנו פשוט לא ידענו שיצא. לא, זה לא יצא, זה היה סון רשום. וואו, מה זה לא, כל זה היה ה-FPS כתוב פה? סון, אבל זה היה פתוח רק ל-VIP. שקרן. נשבע. שקרן. מישהו נשבע, מאמין לנועם? נשחקתי אני מאוד- לא מאמין לנועם. אני שחקתי ביום של הלייב, אחי. אני לא מאמין לך, אני מצטער. סורי, אני גם הייתי בלייב והיה... רגע, אז טכנית החופש הגדול התחיל, לא? כן? נועם, אתה עכשיו לא ביסודי, התחיל. אתה אמור לדעת, לא? לא, אני לא ביסודי. סתם. רגע. טוב. בוא נתחיל בסקייוורס. שים פארטי? שנייה, נועם. כן, דקה. כן. בואו ללובי אה, 23. יש שופ. ספיישל קידס, סולו קידס. קאמון. מה זה סול וויל? יש פה השקיעו.
עם קיטס. מה זה הסולוול הזה? סולו פרק. אוקיי, שנייה, אני אסביר לך מה זה. וואו, שנייה. Soul harvesters together soul for you, soul אתה can be משתמש spent בסולס כדי לקבל, לעשות הגרלה על דברים במשחק, למשל קיטים. Double everyone chance to get a rare or legendary for the next 5 minutes in your lobby. 2000 my pixel זה לא תודה costume cage. כשיש לך, רגע, תקשיב שנייה, כשיש לך 10 סולס, אתה יכול להשתמש בסולוול, נו. כדי לקבל קיט או דברים במשחק. זו. כמו סוג של קייג' חדש שאתה מתחיל משחק ודברים כאלה. כן, אני רואה. בוא נראה מה קיבלתי. קיבלתי רזיסטנס בוסט 1 לטים. טים? זה מעולה, כי אנחנו הולכים להיכנס לטים עכשיו. לא רוצה להיות איתך בטים, אתה נו. סתם, תזמין לפארטי. תזמין אתה, אני לא יכול להזכיר לך. למה? אין לי ניק. פי. לא קשור לניק, זה קשור שאתה יוטיובר, תזמין יהיה פארטי יוטיובר. סקורפיון, אז למה אחרים מצליחים להזמין? מזמינים אותך לחברות, לא יודע מה הסיפור עם זה. לא, אתה יודע שתנוג, וזהו, די, תתמודד עם זה. תנוג. תנוג. תכניס לנורמל או אתה סקראבלוד. אוקיי. יואו, יאללה. רגע, אז אתה בתוך הפארטי? לא הסתכלתי. מה? אני בפארטי, כן. איפה אני הולך את הטים, טים אין קיוז, וואו. הקצב של המשחק מאוד מהיר פה, אז צריך לעשות את הכל מהר. סבבה. קיט. אין לי 0 קיטים יש לי. מה אתה אומר, לקחת הילר עם ספלאש פושנס של היל, או סקאוט עם סטונסורד ופושנס ספיץ? תיקח, אין לי קיט אז אני לא יודע להגיד לך. ניקח הילר. לא נפקיר אותם. הטבע שלי, אתה יודע. יש פה 3 טבעות. זאתי הקרובה שלי. זה גם המפה שאני אוהב. אתה מקבל בייסיק טולס, חמוד. תהיה לך קיט עדיין. כי לא הפעלת את הקיט שלך, יא סטלן. היית צריך להפעיל את הקיט בלובי. אין לי קיטים. קיבלת קיט הרגע שנכנסת למשחק. כשעשית את הסולוול קיבלת קיט, אמרת, לא? כן. קיבלתי רזיסטנס 1, זה פרק נראה לי היה, לא קיט. רגע, אז עכשיו אני צריך להתחיל לחצוב שיט. יש לנו בלוקים בעצם, יש לי בלוק. שיט. מישהו בא? אני לא רואה שמישהו בא. I think I did it him. I did it someone. תגיד לי אם אתה רואה מישהו שבא אליי. אחי, עשיתי למישהו דדד. בוא, אנחנו פה, תעבור. שלא עשו לי גם דדד! כמעט עשו לי דדד. אתה ראית את זה? כך. מה? potion of generation. קילים. יאללה. הוא שם עצמו regeneration. איך הבאתי אותו עכשיו על זה? אשכרה נם, יצאת אחד הסקראבלורד. וואו, איך? פאקים. וואו! הוא הרג אותי, אחי, היה לו פושן של regeneration. גם אתה מת? כן. וואו, זה נורא מהיר פה. אני חייב מאוד מהיר, קיט תחרות דחוף. פה. רגע, גם את הפרקס אני צריך להפעיל? את הפרקס אתה נראה לי צריך... לא, נראה לי את הפרקס אתה מקבל אוטומטית. לא, את הפרקס אתה צריך לקנות אחרי שאתה מקבל אותו. אז זה לא... את הפרקס אתה צריך לשלם עליהם כדי להפעיל אותם אחרי זה. טוב. אני חוזר ללובי ומתחיל עוד משחק. תעשה אינסיין מוד. לא, מה זה אינסיין מוד? למה לא קיבלתי סולס? מה? למה לא קיבלתי סולס? כי אתה מקבל סולס על קילים ועל ניצחון. נו, עשיתי קיל. כן, אבל המשחק ההוא עדיין לא נגמר, זה עדיין לא אוי, יתקן. נו. הילר או סקאוט? בוא נבחר סקאוט הפעם. בוא נדליק לי קצת תלחץ על זה מת מחום. קיבלת פרקס בעצם.
קרא לך דור? Hmm. הבנתי. וואו, איזו תיבה נוראית. נוראית. באמת. זה לא אינסיין מוד. אתה לא יודע מה קיבלתי. תשמע, תגן עליי, ואני אכין לנו דברים מהאירון. cover me. קיל, החזקתי קיל, חבר. יפה. תן לי cover. למה אין פה הרבה איירון בכלל? כי זה דברים גרועים פה, זה נורמל מוד, באינסיין מוד יש. איה. זירות. בסדר, חכה. אופסי. יש לי חרב בעצם, קח את החרב השנייה שלי. יש לי חרב גם, יש לי איירון. יואו, אני איירון? נמאס עם הנפילות האלה. יש לי סטון עם שרפנס אחד. הפלתי אחד. אחי, אני אחד הרקג'ים באיזה. למה החכה לא מושכת לי עושה רק נוקבק? כי לא יודע, כי זה, הם עשו את זה בלי זה כדי שאנשים לא סתם... אז מה זה שווה? זה לא סקייוורז אמיתי. וואו, כמה פעמים אני יכול ליפול פה? הרבה. יש לך בלוקים? כן, יש לי בלוקים. כך. זה. היינו בדרך אלינו, מישהו בדרך אלינו. דיסטרקשן. יש לך פושן של ריג'נריישן, זה הזמן. וזרוק לי את הדברים שלו, זרוק לי את הדברים שלו. לקחתי את של הסקאוט הפעם, אז אין לי ריג'נריישן. אוף איתך. אין לי HP, אחי. יש לנו את שלו בעצם, את המקום שלו, אז אפשר לעבור לשם. כן. אני אסף מפה את האיירון. יש לו איירון? שהוא אסף אותו. לקחת את הבלוקים שהבאתי לך? יואו, יש פה דרך להגיע לאמצע, אתה רוצה להגיע לאמצע? אבל יש להם מלא ציון. אין לי בלוקים, אין לי נראה לי מספיק בלוקים. קח 16. קח את זה. מישהו בא לפה. וואו. אבל גם אני מת. אתה גם מתת כאילו? לא, אני חי. יש לא, אין מה לך. הבנתי. טוב, נשאר רק אתה ועוד מישהו אם אני לא טועה. כן. רק אני והוא. כן, יש לו פול HP והוא בדרך אליך, תדוג אותו, יש לך חכה ממני. אם הוא בא, תדוג אותו. חכה, איפה החכה שלך היה מסוכן? למטה, תרד למטה, תאסוף אותה. הוא לא... אבל אל תראה לו את החכה, תעשה ריג'ן, אל תהיה פייר. יש לו חצים, כן. וואו, תעשה לו חכה, הנה הוא עכשיו מנסה תאפס, הוא מנסה לראות איך הם חצים. לא רואה, אני על שיפט, אני מנסה לראות... לא, הוא פוגע בך, הוא כמעט תוריד אותך עכשיו. הנה הוא ממשיך אליך, תדוג אותו. מעלייב, נראה לי הוא מעלייב, הוא שומע אותי. בסדר, הוא שומע בדיליי, זה לא משנה. תפסיק לקבל פול דמג' סתם. תדוג אותו, לא! איך הוא פספס? לא, מה, you will dead it. לא, תפסיק, אתה באמת תהיה dead it. זהו, אתה תמות. אין לי דרך להרוג אותו. זכור יאללה, מה? איתך נועם. אתה בלתי אפשרי. למי שחדש ללייב ולא מבדיל ביני לבין ארז, אני זה דור. יש לי רק 2 סולס, אני לא חושב שהם עושים לי טוב, כי אני יכול לקנות... מכיר זה. יאללה, תעשה אינסיין מוד הפעם. רגע, חכה. יש דברים יותר טובים באינסיין ואין לי כוח לדברים כאלה גרועים. הבנתי, אני יכול לקנות עכשיו אחרי שפתחתי את זה. אתה פותח קיט ואז אתה יכול לעשות לאפגרייד חופשי, הבנתי. שנייה, מה הם רוצים? לא, שנייה אחת אני יכול... סבבה. Soul Harvester. Hire a warlock to go to the battle and harvest 2 souls for you. הבנתי, אפשר להחליף קוינס בשביל נייס. טוב, נקפוץ שנייה לארקייד, כי אני רוצה לראות אם אני יכול להחליף קוינס פה בשביל סולס. פאסה. קוינס פה בשביל קוינס שם התכוונתי. בסדר. סקייוורס. נחכה לנועם שיחזור אחרי שיפסיקו לצעוק על האחים שלו. ובינתיים ניתן בן למפרסמים.
Alright. We're gonna learn today. אוי, איזה מגניב, אני יכול לעשות סמיילי של ספאזי בגלל שאני סאבסקרייבר. זה כמה אני מגניב. יש לי שם ורוד וקריספ to the maximum. טוב. סקאי וורז איי פיקסל. וואו. סקייפ קפץ לי. You are currently nicked. יש לי ניק. היי, יש פה קווסטים. When a game in solo mode. טוב, עד שנועם ייכנס, אני אכנס כבר לסולו מוד. אוקיי, חזרתי. אוף, באתי להיכנס לסולו מוד, הרסת את החיים. וואי, אני חייב קיט גם אם הייתי דחוף. יחס אני בלובי 23 חברים. וואי, אני ממש אוהב את הגיימוד. באמת. צריך אבל לעבוד פה ממש מהר עם הדברים. כן. לקחתי הפעם, לקחתי אינצ'נטר בכלל, לא יודע מה אתה רוצה לקחת. יש לי 3 קיטים, אני לא יודע מה להשתמש. אם אני יכול להביא את הכסף שלי מהארקייד, אני השחקן הכי טוב היום בסקייוורס. אין, אפשר, עדיין. תנו לי להיכנס לפני כולם. זו מפה חדשה. היי, לך יש ארמור, למה אתה לוקח? אני צריך את הפלייט. מה היה שם? זהו, מפה חדשה נראה לי. וואו. טוב. עשיתי F1 בטוב. אני כמעט בטוח באמת שזו מפה חדשה. I did it someone. טוב אתה. זה כל פעם שאני מתחיל אני עושה קיל של נוקבק. וואו, מישהו מתקרב לפה. אתה רואה אותו? אין לי יותר נוקבק. הנה הוא פה. הנה הוא. יש לי בלוקים. פספסתי. יש לך חכה או משהו? תביא לי אם יש לך דברים של נוקבק, תביא לי. אני טוב עם בעצם, תביא לי. שנייה, חכה דקה. הרסת את החיים. הוא יסתובב. אחי, תביא. אני הורג אותך, תביא. אני מחכה שהוא יסתובב, שנייה. אבל תביא לי, הנה, אתה רואה שאתה נוב? אחי. זה יכול להיות קיל שלי, הרסת. מישהו שמה, יש שם 2 אנשים. איפה? למה זה לא מחשיב לפחות כטים קילס? אתה רואה אותו פה? כן, 2 פה, נו. אני נותן לך חצי בלוקים, קח, אם אתה רוצה להתקדם, שיהיה לך. הם באים לפה, לא צריך. כן, הוא דפוק. בסדר, תן לו, רק שיהיה לך. הם מנסים לעבוד עלינו, חכמים קטנים. שאתם חכמים, מה זה חכמים? שנייה. הם גאונים, אפשר לומר. בוא, מה אתה מפחד? בוא. אתה יכול עלה למעלה. וואי, איך בא לי עכשיו חכה. בסדר, הוא יקפוץ, אני אעשה לו את הנוקבק, תראה. וואי, יש לי את זה. בחירה גרועה של בלוקים. חבל שזה לא יחשיב לך קיל. בסדר. וואי, איזה סיבוב טרול זה. בוא נלך לאמצע, נפתח לנו קצת אבניוז חדשים. יש לי מלא סטייקים דרך אגב. יש לך אוכל או שאתה צריך? מישהו זרק מאחורינו ביצים לנוקבק, ראית את זה? כן, אני שמתי לב. הם 2 שם. טוב, בוא נלך אליו. נתחבר לאי הזה ונתחבר לאי האמצעי. לא, למה? פה אין כלום אבל, עכשיו עברנו ליד פה. אתה בטוח? באי אחר, לא אי שלנו. עדיין, אין פה כלום. יש פה רק... בסדר, עוד דקה, יש לו עוד דקה וחצי ריפיל לצ'סטים. אז נוכל לקחת דברים מהצ'סטים, מכל האיים האלה. אבל למה אתה בורח לי? מה? אבל למה אתה בורח לי? הנה, אתה רואה את השתיים האלה, אם נתחבר לפה, הם יצאו... תן להם לצאת עליו. יש 4 טימס, אני לא רואה את הטים השלישי. אבל יש לנו פה... הנה, אני רואה אותו, הוא מקשיט עליהם את הביצים.
יש לנו עוד 3 צ'סטים, 9 צ'סטים לקחנו כן, בכל אני עיר יודע, אני דקה. יודע. אז אנחנו צריכים להשתלט על האזור. יש 4 אתה תימים, תיתן טים של... קאבר, אתה תיתן קאבר ואני אאסוף את כל הצ'סטים. יש 2 אין לי טימים כלום. של 1, ואנחנו ועוד טים של 2. סבבה, אתה תיתן קאבר ואני אאסוף צ'סטים, למה אין לי כלום. סבבה. אם הם באים קח לפה, רגע, תזרוק עליהם קח סטון. לאכול- קח מה לאכול שאתה מפקד. יכול, תזרוק עליהם. וואי, אבל איזה גרוע זה ספלאש פושן, זה גם עוזר להם. לא, אתה יכול לעשות את זה בצורה כזאת שזה לא יעזור לאף אחד. כמה מחזיק האפקט של הריג'נריישן? או אחד fell into the void. עדיין יש זה? 14? עכשיו נראה לי הם עומדים להתכונן לבוא אלינו. טוב, אני הולך לאיים האחוריים כבר לאסוף. זה 2 טים של 1. אנחנו רק נגד הטים של האחד, 2 טים של 1. יופי. לק, אתה רואה פה את הדיימונד? נו, באסה. בכל אי כזה יש. לא ידעתי צריך שיש. אייטם טובים. 6. אני יאללה, זוכר תתחיל ללכת. שדיימונד יש כן. רק נו. או, זה מגניב. טוב. תשאר להגן, כן? כן, נשאר. יש מישהו בצ'סט ובאמצע, יש מישהו באמצע ובאמצע יש דברים טובים, זה דפוק לגמרי. תשמע, קיבלתי זה, סנובול, זהו, אני יכול לשבור את כולם עכשיו. צריך את הסנובולס בריץ'. זהו, עכשיו אתה מוכן לראות את הנוקבקים תכף? טוב, אני הולך לשאר האיים, לא היית בשאר האיים, נכון? תחפה. לא הייתי בשאר היום, שמרתי. בסדר. יש לו בואו. בסדר, אל תדאג. בואו או עם פאנץ' אחד. וואו, אחי, בסדר, יש לי מלא עכשיו נוקבקים לעשות לה. פשוט... אני אלך לאי האחרון. חכה, אל תלך עדיין, חכה, אני צריך את הקאבר שלך. טוב, זה פה. זה פה. יש לי מלא איפה האח האחרון? יש לי 8 באטל אוף אקספי, מה אני אעשה איתו אבל? באטל אוף צ'נטינג. עוד דקה יש עוד רפיל לדברים הכי טובים בצ'סטים. איפה אני יכול לעשות אינצ'נטינג כשיש לי באטל אוף אינצ'נטינג? הייתי לוקח את הקיט של האינצ'נטר, היינו עושים אינצ'נטינג. אני עכשיו אאסוף את הדברים האחרונים. זה טוב. יש לי פלייט בודי מזהב אם אתה רוצה. תביא, יש לי רק של לידר. אז חכה, אני אביא לך. זירות, הוא מנסה לפגוע בחדור. אל תדאג. טוב. זה... וואו, אני שומע בדילי גדול. זה פה. זה לא צריך פה. טוב, תבוא אליי, אני אביא לך זה. צ'סט פלייט, איפה אתה? הקטע זה שאני לא יודע איזה בואו יש לו בדיוק. בוא אליי, קח צ'סט פלייט. עכשיו, לא להיכנס לפאניקה, זה הכי חשוב. לא לעשות שטויות מפגרות. טוב, צ'סט לבין רפילד, אתה תאסוף פשוט. יש לנו אנדר פרל, יופי. טוב. קח בחשבון שאנחנו נכנסים לפייט עם דמג' באנדר פרל. מה זה סקלטון באמצע? סקלטון יש גם ספאון אקס שמזדמנות בצ'סטים. והם עוזרים לך כאילו? כן. סבבה. מה זה דום? מה זה עושה האבנט הזה? מה? אתה איך אני מפחיד אותו. קוקו. דור, בוא הנה, איפה אתה? מה זה האבנט הזה דום? אני באמצע. תביא לי אחד. כך. חכה. תן לי לשים את זה. רגע, אנחנו עושים עליו אמבוש? כן. יאללה, 3, מוכן? 2, 1, גו. רגע, אני צריך ספלאש פושן של ריג'נריישן. פאק, מה? יש לו חרב עם פליים. יש לו חרב עם זה. עם אש. דדד. זה היה רעיון נוראי. זה היה ניסיון כושל. מאוד. היינו הולכים על השני, היה לנו סיכויים יותר טובים. טוב. יאללה. לטים. כן, לא היה רעיון חכם לקפוץ על הבן אדם באמצע שיש לו את הדברים הכי טובים במשחק הזה. רגע, יש סול, upgrade your ability to find more soul. Get an extra soul on לך לאינסיין עוד הפעם. Harvesting Season 1. Increase the maximum number of souls you can have to 130. לא תודה. זה כל מיני upgrade. Soul Harvesters, כן, אני יכול לאסוף עכשיו 2 souls. Hire an commencer to go to battle and harvest.
death god. 900 זה כאילו לקנות קיט, הבנתי. בסדר, אני אאסוף עכשיו את הקוין שלי. נראה לי שזה יהיה סטרים שמוקדש לסקייוורס, ואולי באמצע נגרם איזה משהו אחר. יאללה. זה משחק גם שיכול להביא אותך לריץ' קוויט מטורף, אבל... בסדר, אני... נכנסת לאינסיין, נכון? למה לא נורמל? שנייה. אוקיי, הפעם אני לוקח לנו את הסקאוט דור עם ספידים. וואו, אני חייב קיט דחוף. רגע, הפעם אנחנו ניקח אינצ'אנטר, נראה לי. היה לנו בעיה עם אינצ'אנטר קודם. צריך יותר קילים ויותר קיטים. לקחתי אינצ'אנטר, אז יש לנו אינצ'אנטינג טייבל ו... סבבה, אבל אף אחד לא מבטיח שיהיה לנו באטל אוף אינצ'אנטינג. יש לי, סטאק שלהם. באמת? כן. למה? כי זה מגיע עם הקיט. יש לי 12. טוב, זה הזמן להניח אותם. אוקיי? רגע, קח חצי. וואו, יש בחור אחד שמגיע אלינו. אני אהיה לידך פשוט. יופי, יש. יש לי כבר אחד שהיא אינצ'נטד, אני לא יודע מה לעשות. אני לא יכול לעשות אינצ'נטד. יש לנו לava בקט, יופי. אוקיי. היי, מעלינו מישהו מגיע נראה לי. מה? קיבלתי אינצ'נטמנט של אפישנסי. איזה קרוב. מי בא אלינו? מי? מי? פושיזל, מייניזל. אין להם אומץ, אין להם. תסתכל איזה חוס... וואו, כמעט אני נפלתי לבד. גדדד. הפלת אותם? כן, אחד מהם. מה נראה לך? אתה מוגלי? מה נראה לך? תהרוג אותו. הרגתי אותו. תביא לי רק... עושים לנו פה מלך הג'ונגל. יש לי פה ביצים וזה, אני צריך את זה. תביא לי רק חרם אם יש לך, בשבילי. כך. הם מאחוריך. טוב. יופי. עכשיו בוא נמצא מישהו שהוא על הגבול של הנוגבק. שיש לי עוד אינצ'אנטינג... סבבה. תן לי קצת XP, תודה. קח את כל השאר. זרוק עליי. קח. סבבה, תגיד לי הם באים כי יש לי נוגבק בשבילהם. וואו, האינצ'נטר כזה אופי. באמת קיבלתי Unbreaking, באמת כאילו. Unbreaking 2 ו-Fire Protection 1, איזה חרא זה. זה כאילו רק יעיל רק אם יש להם לבה עכשיו, וכנראה שיש להם, אבל... זה עדיין לא כזה יעיל. הספלאש פושן אתה הבאת לי? יואו, יא סטלן, בוא, אנחנו עולים על העצים, אנחנו עוברים בין העצים, דרך העצים עליהם. חכה. אני רוצה לעשות למישהו נוגבק. אף קרב פה זה לא קרב בלי שאני אעשה למישהו נוגבק. מה יש לי היום? יאללה, אחריך, תוביל. יאללה נועם, נועם. תזהר שלא ישטפו עליך פתאום זה. יש שם מישהו שלא מרוכז. כן, תזהר. כמעט תוריד אותך. הוא לא הוריד אותי, אבל אני זורק עליו לבה, תודה רבה עכשיו. בסדר. וואו, זה כזה איטי. עכשיו לך אין להם איך לצאת, נכון. אבל זה עובד. כן, אני יודע. זה עובד. זה מוות איטי וכואב. ורע. אני בא אליך. לא, הוא הפיל אותי. לא, הוא הפיל אותי! אבל הרגתי אחד מהם. יואו. טוב, זה היה סוג של יעיל, אפשר לקרוא לזה. איי. ועוד נשאר רק שתי טימס. נשאר רק הוא ועוד אחד שבאמצע ויכולנו להרוג אותו. טוב, אחרי המשחק הזה נקפוץ למגה וולס ואז נחזור לסקאי וורס. אני רוצה כזה, זה מגה וולס רענון כזה. יאללה, ריטורן. כן, הפעם אנחנו גם הבנו, דור הבין סוף סוף שכדאי ללכת על פייס אוף. כן, אני מעדיף פייס אוף בהרבה. לא צריך ליק אפילו. סולו קיטס. יש לי שאלה על הסטרים. מה אתם מעדיפים? סטרים היילייטס או סטרים מלא פשוט לעלות ולראות אותו? מה אתם מעדיפים? לראות את ההיילייטס של כל הסטרים או לראות את הסטרים המלא ביוטיוב? היום אין גיבווי, אלא אם כן דור ישתיק אותי ויגיד שיש עכשיו. סתם אין. אין גיבווי, אין.
אין גיבוי, לא הייתם ילדים טובים השנה. הציונים נמוכים מדי בשביל גיבוי. היילייט זה החלקים הכי טובים של הלייב בעצם. לא שהיו כאלה בשבוע האחרון. היו. אתה סתם לחלך. איזה מצחיק למישהו שיורד וישר נופל מהכלוב. לקחתי סקאוט הפעם, לא לקחתי אינצ'נטר, למה זה הרס לנו די. האינצ'נטר OP אחי, אתה חייב לקחת האינצ'נטר. האינצ'נטר OP, אבל הקצב של המשחק הזה מהיר מדי בשביל לשחק עם אינצ'נטר. הופה, יש לי באטל או לava. באטל או לava. יותר נכון בקט או lava. קח את הספיד פושן. ספיד? ספיד, חשבתי אמרת ספיד. וקח גם סוד, אם יש לי אין לך. טוטו. אני פה מההתחלה, אבל שמתי בהשטג בינתיים, אבל עכשיו סוף אני יכול להיות בצ'אט וזה מתחיל לדבר. סבבה, תהיה קשוב ללייב. תמות. וואו, איזה באסה שאין לי נוגבק. אין לנו דרך לעבור לשם. הייתי מעיף אותם. תראה, מישהו אשכרה שם TNT. קיבל TNT. היי! זירות. חשבתי עושה לי דמג'. תן לי סנובול, אני מעיף פה את כולם. תן לי סנובול רק. זה הרתה מסנובול גם. אני איתך. מוכן? יאללה, רשדם. עלק! דיימונד פיקקס תפסתי לי. ככה איירון שיהיה לך. רגע, מה? הדמג' של דיימונד פיקקס זה 5 ויש לו ריץ' יותר טוב. יאללה, לוקחים ספידים ועושים להם קלינים? וואו, אחי, יש פה אחד עם פול דיימונד. קח ספיד. מי זה הפריק הזה? קח ספיד, אנחנו הורגים אותו. הנה, אני לוקח, יאללה, אנחנו עושים להם נוגבק, אבל חייבים נוגבק, כן? זהר. לא ראיתי שהוא 6 HP. דור, תגדיל את המסך, הם מבקשים, תודה רבה. אני לא יכול, זה הלייאאוט. אני צריך אבל להחליף לייאאוטים, הרבה באמת מתלוננים ככה. יש לי מלא באטל או אינצ'נטינג. זה יצא טוב, הרגת אותו? כן. נעליים חסר לי. בוא, אני אתן לך קסדה ומכנסיים. בוא קסדה ומכנסיים כך. ויש לי לאבה בקט. יש לי לאבה בקט, קסדה ומכנסיים להביא לך. שנייה, יש פה איזה סקראב אחד שאפשר להרוג. חבל, אתה יכול להרוג אותו עם יותר ציוד ואתה מחליט פשוט לא. יואו, איזה אפס יצאת, אחי. תספשתי אותו קצת, צורך לי את זה קצת הרבה. כך. יש לי גולדן אפל. לכמה זמן האפקט של גולדן אפל? לא יודע, יש לנו רק עוד 20 שניות לספיד אבל. טוב. אני הולך להרוג. והם בדרך אלינו אחר. I want to kill everybody in the world, יאללה. דוט, אל תלך אליו. לא לך. עכשיו אפשר ללכת אליו? סתם. חכה, אני לא יודע מה המצב שלך שם, אני שומר פה לשתיים שלא יפרחו בטעות. הוא חושב שהוא יכול להעיף אותי מהזה שלו, הדף כזה. חי בסרט. תהנה. פאק, מת. שניים מתים. מי, אתה מת? שניהם מתים, לא אני. סבבה. זה רק אנחנו נגד עוד טים, נגדו ועוד טים אחד של בן אדם אחד, כאילו, של בן אדם אחד. תראה את הזה. יואו, תן לי משהו לעשות לו נוגבק. רגע, אני יכול לזרוק עליו את הבקבוקים? קח אקס. זה לא עשה עליו דווקא. קח אקספי חופשי. הבאתי לו אקספי מתנה. הנה הוא בא אלינו. Come if you man, come. נו, זה כזה מציק, כי יש רגע אחד שאתה יכול להרביץ, לא נראה שאתה יכול להרביץ, אבל רגע אחד שאתה לא יכול. אוי, הוא מטומטם. דדד, I deaded him. אוי, יש עוד בן אדם. אני במקום שני, איזה עצבים. זה יפה אבל. דור, תעשה אינסיין, נו. די, לא רוצה נורמל, אני רוצה דברים טובים. רגע.
בוא נראה מה אמרו על ההיילייט. הרבה מעדיפים פשוט לראות את כל הלייב. אני אצטרך גם להכין אוברליי חדש, שיראו גם את כל המסך בלי שום קשר ללהעלות את כל הלייב. בקטע נפרד לגמרי. טוב, נעשה סקייוורס אחד אחרון ואז נקפוץ לנו לאינסיין מוד הפעם. סבבה, אינסיין מוד, ואז נקפוץ לנו למגה וולס פייס אוף. יאללה, דור תצביע ל-TNT ריין. לק, יש לי VIP options. AB the dragon, span a dragon which shoots fire... הבנתי, double elf. No insane modifier. מה בחרת? TNT ריין. אבל צריך עוד 2 שאפילו יזרזל לנו את זה בעצם. לא הספיקו להפעיל. טוב, אינסיין מוד, יאללה. אז עוד פעם, אנשים באינסיין מוד הולכים לאינסיין מוד בשביל הדברים האופים, לא בשביל האינסיין, הדברים המגניבים שאפשר לעשות שם. הבנתי אותך, אני עכשיו רואה את הדברים האופי. יש לי פה חרב דיימונד בשבילך אם אתה רוצה. קח. מאחוריך. אם יש לך ארמור להביא לי, תביא לי ארמור. Cause I don't got shit. אוקיי, אז קח את זה אני מניח. ודדד. עשיתי עכשיו דאבל דדד. עם ביצים. טריפל דדד. דה מסקר! שמור עליי, דור. אחי, הרגתי עכשיו 3 אנשים עם ביצים. אוי, אני כזה אותי. זה נשמע מה זה לא נכון. אחי, זה נכון אבל, אתה תראה את הלייב, זה הכי נכון שיש. אני, כאילו... דור, באים אלינו. וואו, סטורם. איזה באסה, עשו לי את האפיק פליי שעשיתי פה, אחי. לא היה לי זמן לעשות כלום. תשמע, אני עשיתי פה טריפל דדד, אני פשוט כזה OP. המהירות אינטרנט שלי זה 40 מגה הורדה ו3 העלאה. במי ששאל. כן. תשמע, אני אחד ה-OPs. עברנו למגלו. יאללה, איזה תותח על אני. שנייה. אני אחזור ללובי. וואו, מה זה צפירות האלה? למה זה נותן לי לחזור ללובי? עכשיו זה ייתן לי לחזור ללובי. כמה פעמים אתה לוחץ על המיטה? לא, היה נפלה פה טעות, זה בסדר. אני סולח לך. It's been a long day without you, my friend. דור, אתה יודע למה ארז לא עשה ספאון במוד הזה שלכם? למה? בגלל שהוא לא מופיע גם בערוץ, אז עשו לו כזה טרול. אשכרה. מסתבר שהיה לו ביצה של ספאון גם ולא ידעתי עליה. לא חיפשתי טוב. לק, הלפיד נחשב בלוק עכשיו? או שאני מדמיין? לק, אני עומד על פאקינג לפיד. What is this black magic? טוב, יאללה. בוא נלך לפייס אוף קצת במגה וולס. ממלא עכשיו לובי. קופצים קודם כל ללובי 7. למה 6 באדום? למה יש פה כבשה הפוכה? דפק הולך פה. דפק is gone. זה איפה שאני נמצא כאילו. סבבה, אני בלובי 7 חבר'ה. אני רוצה להיות זומבי. ואני הולך זה לא פייס אוף. כן, פייס אוף. חבל שיש רק דרגון קיפ פייס אוף. למה גילית? רציתי שיהיה מתח. טוב, פייס אוף. לא הכנסת. זה המפה הכי טובה שלי מגה וולס. אין עליי בזה. פייס אוף. לא אמרתי שיש מורטל קומבט, העליתי גיימפליי של מורטל קומבט שהכריז על הלייב. אתם מתבלבלים חבר'ה. אתם מבולבלים? כמה אנשים בלייב. התבלבלתם. 82 אנשים בלייב. המון. זה הרבה אנשים. 82. אל תקלקל את זה ותעבור ללא ליום. לא מתחשק לי ליג.
אין לי כוח לטרולים האלה. לה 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 מיאו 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 מיאו. מה זה שיר חתולים הזה? לא, זה מחתונובלה, מי שלא מכיר, זה מאוד ישן כבר. The fuck? דור משהו לא מעליך, אני בסדר מתפלא איתך. שאתה לא מכיר את זה, זה השובר אינטרנט הדבר הזה. חתונובלה? כן, אני לא סובל חתולים. חתולונובלה. אני טיפוס של כלבים. בגלל זה אני אוהב אותך מאוד. לקרז? היי. תקוו שארז לא יתעצב ובחופש יעלה יותר סרטונים. התחיל לעלות סרטונים הכוונה. איזה ניק טוב יש לי. אתה לא צריך אבל ניק פה. אבל בא לי, מה? ראיתי, כן. תשמע, איזה אופי זה הזומבי. אחד הדברים. צריך 16 סך הכל. לא, טוב, איפה הקול? אנחנו לא ארז, אנחנו לא עושים שאוט ישראל. אשטג ישראל. כן, אשכרה. מה נראה לכם ארז? אל תענו לי על זה. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. Come a long way from where we began, and I'll tell you all about it when I see you again. תקע לי השיר בראש. נתקע לי הקול, אני לא מקבל, ראיתי קול אחד פה בכלל. כן, גם אני בהתחלה לא ראיתי עד שמצאתי. It's to be an adventure like you, but then I took an arrow to the knee. רדסטון. תן לי חרב מדיימונד וציוד של זומבי, ואני מלך. מלך העולם. מצחיק אתה. אני מצחיק? למה? כאילו ייתנו לזומבי חרב דיימונד. לא, אני אומר להשיג אותו במשך המשחק. When I see you again. מה זה חדש ה-when applied הזה? מה? שאתה עושה, שם את העכבר על השיקוי. מה? שאתה שם את העכבר על השיקוי. מה, אז אתה רואה את השם שלו? כאילו, מה קורה שם? לא, רשום when applied 40% speed. זה קורה לי בספיד פורשן, רק אני רואה את זה. זה מוזר. זה די, נראה לי, מזמן הם הוסיפו את זה? לא זוכר לפני כמה זמן. כולם אומרים שאני זמר מלידה, אני יודע. I know it. שיצא כבר איירון. השטג ישראל. מצטערים בשבילכם, אתם הולכים להפסיד בגדול. פושיזל, מניזלס. איזה קבוצה אתה, נועם? אני? כן, תרשום לי בסקייפ. תרשום לי בסקייפ. יש שתי קבוצות. אי אפשר בכלל לראות אותי בטאב, כאילו, אתה בכלל יכול לחפש אותי. אני לא, אני עצלן מדי להיכנס לטאב, כי אז זה גם יראה אותם. גם יראה אותך להם. אני מעדיף שאתה תגיד לי את הטאב. וואי, למה אני מוציא עוד איירון? יש לי מספיק. I don't need it.
need it I don't. זוזו. היי. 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 רק מחכים לך 9 רק שיצא. לי מותר לעשות. היי. דור, אה. תתכונן להיפרד מהצ'סט פלייט שלך, כי כשיצא לך 9 כנראה תקבל מגן מדיימונד, לא מגן זה אומר שאני אצטרך להיות סקילד? זה אומר שהוסיפו סקיל, טיפה יותר סקיל למיינקראפט. דיים. איזה מגניב זה שולח לי הודעה עכשיו שמישהו נכנס לי לצ'סט. כאילו מהחברים שלך. אני באמת צריך לעשות קומנטרי מה? על בלק אופס 3, עוד לא יצא לי לדבר עליו. צריך לעשות קומנטרי על E3 בכללי. אני לא יודע. לא אהבתי יותר מדי דברים חוץ מבלק אופס 3, ריינבו 6 ושנמו 3. כל השאר לא סן פעם. 3 כבר עשית עליו בעצם. סוג של, לא עשית בדיוק, עשית למה אתה אוהב את זה שהוא יצא. הלוואי שיהיה שהוא אותו לפצל, ל-PC, אבל- הלוואי שיהיה את 1 ו-2 ל-PC. זה ה-Let's Play שאני יכולים לעשות כבר שנים. שנים. די, למה? זה כזה באגי אצלי. פאקינג קראפטינג. די, אני חייב לשפר את הכיס שלי לרמה שאני מקבל דיימונד בוטס, זה כבר בלתי אפשרי. אל תבנו על זה, אבל נראה לי שהשבוע אני אשחק Five Nights at Freddy's. סוף סוף. אל תבנו על זה, באמת אל תבנו על זה. רק אומר שאולי. יש מצב. לא, סביר להניח מאוד. זה לא באמת מפחיד לדעתי. אני לא רואה, כאילו, יש שם עכבישים וחרקים. לא. אוקיי. הג'וק, עכשיו הזכרת לי את הג'וק. יצא לי פה עוד אחד כנראה בלייב, אני מהמר. אני די בטוח שיצא. אז למי שלא יודע על מה אתה מדבר, אני מדבר, יכול ללכת למדים בסטרים של דור. פרק ראשון לדעתי. זהו, יש לי מדרגה עכשיו מעץ, כולם מתים. ניל before me, peasants. מה? לא, אני לא רוצה לעשות טוויץ', אני כבר בטוויץ', מה יש לכם? F6 זה הכפתור של טוויץ'? אני אעשה דאבל סטרים. זה עולה כסף ניסית על בכלל אפילו נייטד פעם. פרדיס, נכון? כמה הוא עולה היום? לא יודע. תלוי איזה, 1, 2 או 3. ואנדרמן זה חינמי? סלנדרמן? סלנדרמן? לא יודע, אין לי מושג. אני לא שחקתי באף אחד מהמשחקים, רק ראיתי סרטונים ביוטיוב. מה הכי זול? איזה מהם לא יעלה לי כסף. עליו אני רוצה לעשות סרטון. זה קמצן. עליהם אני רוצה לעשות סרטון. אחי, בן דור אדם מרוקאי, עשיר לכן נשאר אני לא יכול עשיר להגיד כי... שתימני קמצן, אבל... בן אדם, אבל יש אסרף תימני, רק שתדע. יש, אבל אתה מרוקאי. כן, כן. אני אומר, בן אדם אשר נשאר עשיר כי הוא לא מבזבז את הכסף שלו. חוץ מזה שאתה לא עשיר, אתה מקבל אולי כמה, 1,000 שקל לחודש? מה, מיוטיוב מצה"ל? וצה"ל ביחד? לא, צה"ל ויוטיוב קצת ביחד? יותר עם צה"ל ויוטיוב ביחד. טיפה קצת יותר. בכמה יותר. כמה מאות שקלים בודדים. בקטנה. היו. בקטנה. אני לא יודע אם אני אעשה ליג היום, חבר'ה. תמיד כשאני עושה לא, ליג כן. בלייב יש לי לאגים ואז אני מתבאס על המשחק. יאללה, שיתחילו כבר, זה... כאילו הוא מחכה לזה שאני אתקן את המחשב שלי כדי שאני אוכל לשחק בכלל במשהו שהוא לא מיינקראפט. איזה עייף אני, אז הוא עושה אתה לא ספיישל, יודע מלמדים את כמה. נועם לשחק ליג. וואי, התשישות. צה"ל הורג אותי. What the fuck with my connection? תן לי לבדוק את הסאונד שנייה. לי לאגים ואז אני מתבאס.
חבר'ה, מה אתם אומרים? להחליף אוברליי למיינקראפט? אתם רוצים אותו מסך מלא? תעשה את זה משהו דומה של הליגה, אני מציע לך. כן, אבל במיינקראפט יש לך פחות דברים לעטוף. נו בדיוק, אתה שם לך מסך כזה למעלה ואתה שם את העטיפה כזאת של רק על הסלוטים של החיים ועל האייטמים, כן, אני גם חושב לעשות את זה. ואז יש לך פייסקאם בצד ימין למעלה. כן. שאלה כמה פייסקאם תסתיר מהמשחק. אני חייב בשלב כלשהו להתקדם לגרין סקרין. זה מגניב, שאתה מופיע בגרין סקרין בפייסקאם שלך, זה באמת רמה מעל. אבל אין לי את הפריבילגיה הזאת. וואט דה פאק, אתה רואה מה שאני רואה דור? איפה אתה? איפה אתה? נו, תסתכל למעלה שנייה. כן. The fuck is this block? זה, איך קוראים לזה? נו, זה הזה של המכשפות. קולדרון, כן. קולדרון, קוראים לזה. יאללה בלאגן. וואו, תראה כמה דיימונד באוויר. לאסוף או לא לאסוף, זאת השאלה. עם אפיישנסי כמה שהוא, לא יודע, אני הולך לבייס שלהם לעשות. זה החלום שלי, דיימונד סוף. חבר'ה, הצילו, חבר'ה, הצילו. הרגתי מישהו? חבר'ה, תעשו דמג' חבר'ה. וואו, אתה לא מבין איזה וואו, קומות הם הם עושים עשו עליי לעצמם פוקוס, פה פאק. בבייס. עשו עליי פוקוס. טוב, תוקפים לנו את הווידר. יאללה חבר'ה. למה תמיד יש להם את ההגנה הכי גרועה בעולם, אתה יכול להסביר לי? לא יודע, אני בדיוק נכנסתי להם לבייס, אז אני לא יודע מה אתה רוצה ממני. וואו, 20 מיליון רד ו3 בלו. עשיתי להם 100 דמג' לבד, אז אני לא יודע. עשיתי קיל עכשיו. עשיתי עוד קיל. שמע, אני כסר מעולה. יאללה חבר'ה, כולם להגן, כולם להגן. לא לתקוף, להגן. דפק. להגן חברים, להגן. חבר'ה להגן, חבר'ה להגן, להגן. וואו, איך חותמים ככה את הזה? מישהו יכול להסביר לי? וואו, כמה עליי, כמה עליי. מה זה? וואו, כמה עליי. עשיתי 3 קילים לפחות. חבר'ה, חבר'ה, להגן על הווידר, אתם לא מגנים. תתעוררו. חבר'יה, באמת. למה תמיד שאני נכנס למשחק יש נגדי את האנשים הכי טריירדים בעולם? באמת כאילו, בקטע רציני עכשיו. אבל להגן על הווידר או שאני עושה רייג' קוויט? בחיי. יאללה, מה זה צריך להיות 500 HP הפרש? תגנו על הווידר. אתם סקראבלורדס? קחו את זה ואת זה ואת זה. לכו להגן על הווידר.
וואו, כל כך הרבה בלאגן, I can't see shit. וואו. אתה דדד אחי, אתה לא יוצא. וואו, כמה HP הוא קיבל משיקוי אחד? לא הגיוני. יאללה, רייפג'. וואו. דאגה קצת לדמט של ההירובריין, חייב להגיד לכם את האמת. אבל להגן על הווידר. לא רוצה לשמוע את הרעש של ה-HP יורד יותר. וואו. הופה, עשיתי קצת דמג' לווידר. חבר'ה, להגן, להגן. תשמע, תמיד הקבוצה נגדי מכירה את המשחק ממש ממש טוב, הם פשוט עושים הגנה מעולה. שמים בלוקים בכל חור שאפשר לשים כדי לחסום את הגישה לווידר שלהם. להרוג אותו. חמוד הזה. מה נראה לך שאתה מתקדם בכלל? יאללה. אוף. חבר'ה, הצילו, חבר'ה, הצילו, יש פה אנדרמן דרדלורד עכשיו קוראים לגיי הזה. הוא גיי. הרגנו אותו? יופי. יאללה. יאללה חבר'ה, להגן על הווידר, לא להיות נורים. להגן. למה זה תמיד ככה איתכם? וואו. עשיתי כמה שיותר דמג' שאני יכול. אתם לא מגנים על הווידר חבר'ה, אתם פשוט בושה וחרפה. ההגנה של הווידר שלכם מחפירה. וואו. טוב, time to rage quit. זה הזמן לעשות winning play או die trying. לא אשתה את זה. טוב, הווידר שלנו מת עכשיו בכל מקרה. לפחות שאנחנו נעשה משהו. וואו, רחקו קרציות. איזה פוקוס מעצבן.
רבותיי, אין לי כוח למגה וולס, סורי חבר'ה. אני לא במוד למגה וולס, בלי לתת אגרוף למסך שלי. אז איפה נועם נעלם? נועם, אתה מושתק כל הזמן הזה? חצי מה הייתי משהו מושתק. לא שמת לב? כן, לא שמתי לב. טוב, השתקתי כי אחותי באה וכנראה שכחתי להשתיק את זה. ליבה, נו. איך קוראים לזה? סקאי. סקאי וורס, כן. יותר זורם עכשיו סקאי וורס. לא, רגע. בילד באטל רגע קצת, חייב. זה הכניס אותך איתי? לא יודע, נראה לי שכן, כן, נכנסתי. טוב, אני גם לא שמעתי את עצמי בלייב, לא הבנתי מה זה, השתקת אותי, לא השתקת אותי, לא הבנתי מה קורה פה. זה עשה לי ריסט לניק, יופי. זהו לי את הסקין שלי חצופים. די, אבל זה מכור ברגע שאתה לא שם ניק. סטלייט, אוי ואבוי. מה זה? אני לא מבין את המילה. טוב, איירון. לוויין. לוויין? לוויין. אוי אוי. אחד. אני לא רוצה, אני שלוש, ברגע קריט ארבע, מביא באטל, למה אין לי חמש. מושג איך לבנות דברים עכשיו. 3, עזוב, אתה סתם. המחשבה של איך לבנות את זה, זה מעצבן. אחד, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4. וואי, איזה קשה זה אחר הזה. טוב. נעשה את זה ככה. איך עכשיו נעשה מעגל כזה ללוויין? תענוג. בוא נעשה יאללה. 2, 3. תשמע, זה נראה נוראי, אבל זה נראה לי זה שהכי יגיע לו לנצח. בחור כזה יוטיובר. שנייה. דופקים לנועם על החדר. מעניין מי, בטח הוצאה לפועל. וואו, זה נראה נוראי. פשוט כזה מכוער. וואו, זה מכוער. איפה נקודת אמצע? זה קטן, כדי שלא יהיה הרבה לבנות. אני מה זה בכם לא הולך להסתכל לבנות את זה? רדסטון. תשמע, יצא לי אחד המכוערים. לא רק לך, אני לא מצליח לבנות כלום. רק כמו חר גדול. תשמע, אני כזה סלב.
איזה יפה זה יצא. סתם זה יצא לא. נוראי. זה נראה כמו הצרות שלי. טוב, אולי אני אצליח לבדות את זה, אתה יודע מה? ניסיתי לעשות אותה מוטט, אבל לא יצא לי. זה אפילו נראה כמו לוויין באמת. די, זה פשוט מעצבן. אתה יודע, האייפיקסל, במקום לתת לנו נושא מרגיע, להירגע מרייג' קוויט של מגה, אתה נותן לנו נושא גדול ומעצבן. אתה יודע מה, זה הכי טוב שאני אגיע אליו. כן, גם הכי טוב שלי. רגע, אולי אני יכול לעשות טיפה יותר טוב. בוא נסיים את זה. זה באמת הכי טוב שאני אצליח להגיע אליו. וואו, חסר לי אחד, בלוק אחד. זה באמת The הכי fuck טוב is שאני this אצליח להגיע. shit? סופר פופ. זה כאילו אמור להיות מה זה? כדור הארץ וזה הסטלייט. אם אתה צריך לשים זה שלט על רעיון- היצירה שלך כדי שידעו מהי, כנראה זה שמגיע לך רעיון סופר פופ. נחמד, אני אתן לזה... אוקיי, נתתי בטעות לזה. סופר לא פופ. רציתי, אבל... סופר יאללה, פופ, לא פופ. על הכוונה. אם אתה צריך לשים שלט על מה הדבר שלך, אז כנראה שזה... אין לי... תשמע, יצא לך זה הכי יחסית טוב טוב, להגיד לך את האמת. אוקיי. טוב, אני צריך ללכת לאכול, אז תשחק, תתחיל קצת סולו ואני אבוא אחר כך. מה זה זה? אמס דארק. סופר פופ. אני הולך לאכול ואני חוזר עוד מעט. טוב. רגע, אני אתן בנים פשוט. לא הייתי בזה, סורי. יותר סופר פופ. לג'נדרי, אומייגאד. יוטובר. לג'נדרי. איזה יופי. איזה מקום לקחתי? ראשון? רגע, אני מקום ראשון. נייס! לא יודע אם זה היה קשור ליוטיובר או שסתם היצירה שהייתה מדהימה. מנצל את כוחות היוטיובר לרעה. וואי, אני כזה OP. טוב, בואו נקפוץ לסקאי וורס. בא לי סקאי וורס אחד. בואו נראה איך זה בסול. חסר לי סול אחד בשביל הוויל. נורמל מוד. יאללה, תבואו כולכם, תבואו בהמוניכם, תבואו להפסיד לי בסקאי וורס. בא לראות משהו? סתם לראות, טוב. 1, 2, 3 4, 5. איפה התיבה השלישית? 1, 2. עולה. 3, 4. טוב. עכשיו אני יכול להעניש קצת נובים. להעניש אותו? מה אתם אומרים? יש לו דרך לשם. טוב, נעניש אותו. דד אחד. יש לי את זה, חבר'ה, יש לי את זה. אני פשוט טוב בלעדד אנשים בזה. טוב, שאלה אם אני מתקדם או לא. טוב, בוא נעבור בלוק אחד. בזהירות. הבא מאוד שלא יורידו אותי. זה היה קרוב ומפחיד והיה. כמובן שלא יהיה פה כלום. היי. תעבור, אתה יכול לעבור, אני מרשה לך. תעבור. אל תפחד. תעבור. טיפול. סתם.
אל תבוא לפה, אני לא רוצה אותך יותר. איך מפה? וואו, מי זה צלף עליו? נייס. נייס. יש פה צלף עכשיו, הדבר האחרון שהייתי צריך. הופה, קיבלתי חץ. אני צריך סטרינגס ומקלות. או בואו. היו. רציתי להציץ. איי, מה אני עושה? אנחנו 4 שחקנים, אחד צולף עליי, אחד מתקמפר ואחד פשוט מסתובב סביב המפה ונופל נמצא הכוכב שלו. מה נראה לך? וואו, זה לא פייר. הזזתי את המאוורר, זה לא פייר. טוב, בואו נחזור ללובי. עכשיו ניתן לכם צ'אנס להיכנס איתי ללובי כדי שתהיו טריי הרד עליי. אז בואו נלך ללובי 46. אני בלובי 46 כרגע. יש לי 6 deliveries. בלה בלה בלה, טוב, לא מעניין. סולו בלובי 46. טוב, enchantment. מה יש פה? אוי. זה הולך לחוב קצת. קצת הרבה. אסור לתת אחרים XP. איפה התיבה השלישית שמסתתרת תמיד? שיש פה רק 2. וואו! צריך יותר לשים לב, אני לא... בער לי תמיד למות, זה לא טוב. במיוחד במפה הזאת של העצים. טוב, בואו נתחיל עוד יולו קיו אחד. שיהיה לנו את הנשמה העשירית הזאת, שאמורה כבר להגיע אליי. הייתי עכשיו במגה וולס, אז אני לא חוזר לזה. אז המרפסת הזאת מעל כל אי. אוקיי, פה בחיים לא שיחקתי, סבבה. וואו, קיבלתי טונה בטלס אוף אינצ'נטינג. היו, שהוא יורה עליי עם זה, זה לא יפה. הוא נחת אצלי. טעתי. טוב, הפעם בואו נשחק יותר פסיבי. אתם יודעים מה? פשוט רגוע. נחזור אחורה. יופי, אני יכול להשתמש בסולוול. יס. בוא נראה מה קיבלנו. קווה לקיט. בבקשה אינצ'נטר. אנדר מאסטרי 1 סולו. יש לי קיט זאת אומרת? או שזה באף? בוא נראה. Reduce damage taken with ender pearls. אוקיי, נחמד. אין לי ender pearls להשתמש בהם במשחק, אבל בסדר. אני לא מגיע בדרך כלל לשלבים כאלה. קצת מאווררוש. וואו, יש זה לבה. אוקיי, אז פה ליפול זה טיפה יותר גורלי. ניקח את הדברים. נייס, פול לדר. סופר נייס. היו. אין לי בעצם חבר, אני לא יכול לזרוק ככה כלום. וואו. מה הולך שם? אין לי בלוקים לצאת מפה באסה. בלוק אחד.
היי הוא. את מי אני מפיל? אותך? וואו. נייס. עשה סללום יפה. אוהב להתעלל באנשים עם ביצים. זה מקנה לי סוג של אושר, אני חייב להגיד לכם את האמת. וואו. איך לא עושים לו את זה? לא יכול לעלות. זה באסה שאין לי פה חכה ושהיא לא עובדת כמו שצריך בגיים עוד הזה גם ככה. לא, שיט. Every goddamn time. דחוף אותו אליי, דחוף אותו, דחוף אותו, אל תפחד, דחוף אותו. דחוף אותו. דחוף אותו. וואו. רק אני תקוע פה. יש לו כבר חצים. הופה. כמעט הפיל אותו. היי, הוא לא מכוון עליי, זה כבר סימן טוב. עכשיו הוא מכוון עליי והוא לא פוגע. נייס. זרק עליו ביצים עד המוות. או, הוא הרג אותו. טוב. אני צריך בלוקים דחוף. לא יודעת כמה יעזור לי בלוק של קוד. אבל בסדר. אני רוצה או לא. להתראות. גבי. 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 וואו. טוב, זה פגע בי. יאללה, קצת לחזור אחורה. בעשה איתו. וואו. אוקיי, חזרתי. אין לי כוח לזה. איך הוא פוגע בי דרך קירות? אוי אוי. האקר מסריח. מה זה? הסקייוורס? כן, נשארנו רק 3 אנשים. לא, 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 שלא יפגע בי, אין לי HP. Just have been refilled. יש... זו התקווה האחרונה שלי, הצ'סט ריפיל הזה. וואו. טוב, הוא עזב אותי הפושטקוס הזה. התחילה פה דרך? זה, מה זה? הם בנו מלא מפות חדשות. זה מפה שאני גם לא מכיר. 5 minutes remaining, אני לא יודע מה קורה אחרי 5 minutes, אני לא יודע מה קורה. אחרי 5 minutes כולם מגיעים לאמצע ועושים deathmatch. זה הדבר האחרון שאני צריך עם הציוד שאין לי. עוד פעם הגיא הזה, אין לי אתה לא כוח שמת אליו. אותם. די, תפסיק לראות בי, אין לי כוח. למה הוא כזה OP? למה יש לו בואו? מישהו יכול להסביר לי? אני לא מבין את הרעיון של הבואו. טוב. אין לי איך להפיל אותו. אין לי איך להפיל אותך חבר, אין לי כלום. אין לי כלום, באמת שאין לי כלום. בוא, תעבור. וואו, כזה גיי. בוא. וואי, נראה לי יש לו פאוור 3 על הבור, בגלל זה הוא כזה פוגע בך. אחי, יש לו כל כך הרבה דמג' עליי, זה מטורף. זה לא כל פעם להציץ ולקחת אותו. רקט! רקאג'! אתה ראית את זה עכשיו? בבקשה תגיד לי שראית את זה עכשיו. לא עדיין בלייב אז אני לא ראיתי כלום עדיין. אז תגיד לי כשאתה רואה את זה ותספר לי כמה אני אפיק, כמה אני בוס. תגיד לה כשנגמר המשחק. צ'סט רפילד. איזה כיף. איזה כיף. טוב. איזה... לא.
עכשיו זה היה בלייב. אוקיי, אתה רואה למה שימוש יהיה פה על זה? לא, לא, אני מבין את הרעיון. אני רק רציתי שזה ימשוך גם אחורה. יש לו חרב מדיימונד, זה הדבר האחרון שאני רוצה עכשיו מולי. היי, דגים אנשים. חבר, מה קורה? תפתיע אותו מאחורי, תפתיע אותו עם אנדרפר. לא רוצה להפתיע אותו. אני מחכה הוא עד ישראלי? לדום. תבדוק את השם שלו דקה. לא יודע אם הוא ישראלי, אני לא הולך לצאת עליו. אין לי את הכלים לזה. רגע, כמה דמג' יש לחרב שלי וכמה יש לפיקקס? לחרב שלך יש יותר דעתי. כן, או! וואו, וואו, חשבתי עושה עליי טיפי. זה היה קצת נוראי. טוב. אני לא יודע אם אני רוצה לעשות טראבל במפה עכשיו. אבל זה אתה נגדו רק, אז למה עכשיו? לא יודע. הוא הצליח לפגוע לך משם עם... ניצחתי. פרסט ווין, סולו ווין. איזה קרי אני. איזה פרו על אני. יאללה, זה לא יאמן. השם של דור במיינקראפט זה דור 7123. אפיק, אפיק פשוט. מה קורה אנג'ל אוף דד? תן כיף. תכניס אותי כבר. רגע, אני רוצה לראות אם יש לי קיטים לפארטי. כבר. תביאו לי קיטים, אני רוצה קיטים. תביאו לי קיטים. איפה הקיטים? תכניס אותי לפארטי כבר. דקה נוב, אני רוצה. איזה לובי אתה? אני לובי שאין לי קיט. הוא גם אני יכול לקחת... אינווייט. בוא נראה מה יצא לי. דס... קורפיון. אחי. הזמנתי אותך. לא, לא שמע, רוצה, אני לא אפק. רוצה, קיבלתי כל כך דברים גרועים עכשיו. אני קיבלתי כזה אפיק. small bag of money שזה רק 50 כסף. שנייה, תן לי דקה, אני מקבל, יש לי עוד אחד. יש לי עוד ניסיון על הסולס. אני רוצה לנסות להביא משהו טוב. למה אני לא מצליח לסיים אף קווסט? win a game in solo mode, את זה עשיתי. סולו אחד. kill 50 players in solo mode, win a game in team mode. טוב, חבר, אנחנו צריכים לנצח ב-team mode. לא, לא עוד small, לא, איזה טרול, לא רוצה. תכניס. לא קיבלתי כלום, קיבלתי רק שתי small אחי, bag of אותנו. money שזה רק 50 money. מה? ברור שאני יודע מי זה עטיף, חבר'ה, אל תנסו לבחון. איזה סקאוט או אפיק אני, הילר? איך דור מה סחבתי. לקחת, הילר, סקאוט או אינצ'אנטר? קח אינצ'אנטר. אני לא יודע מה הילר עושה. הילר זה הפורשן שלך, אני לא יודע מה הסקאוט עושה. הסקאוט זה חרב סטון ושאר ספיד אוף ספיד, פושן אוף ספיד. לא צריך. אז את האמת זה תלוי זה- במפה, במפה הזאת אנחנו צריכים אינצ'נטר. כן. לא, פה צריך ספיד. אינצ'נטר, לדעתי. אינצ'נטר, אינצ'נטר! לקחתי ספיד. סנוב. ספיד למה? למה? אתה רואה פה משהו שמחבר את כל המפה? אתה רואה פה שאתה הולך לרוץ הרבה? אתה חשבתי שזו לא, מפה יש לך אחרת, צורך למה אני... לספיד? עזוב, אתה נוב, אני מנסה להסביר לך, אתה לא מבין את זה. אני לא מכיר את המפה הזאת, הם בנו מלא לא, לא, חדשות אתה נוב, פשוט. עזוב, אתה נוב. תשלים עם זה, כמה שיותר מהר יותר טוב. וואלה, אכזבת אותי, נאור. ממך ציפיתי ליותר. תן לי איזה משהו טוב, אין לי כלום. קח את הקיטים שלך, יא נוב. אני פגוע ממך. תן לי איזה ארמור, יא חתיכת חרא. אני פגוע. אני באמת... תיפגע. וואלה, באמת אני פגוע. דור, זוז יש לך רגע. ביצ... וואו! איזה עקום אתה, אלוהים ישמור. אני אקום, הוא זז בפוקס, זוז. אבל תזוז, אתה חוסם לי את הביצים שאני זורק. מישהו... בסדר, איך? תמשיך. העיף אותך? תשמע, אתה העיף אותי. סקראבלורד אמיתי. אתה גם הגדרה אותך הוא של זרק. סקראבלורד. אותי הוא לא העיף, אני בחיים נשמה. איך? תשמע, אתה באמת אפס, כאילו, בלי להעליב, אתה אחד הנובים, אם לא לא, אל תעצבן אותי. מישהו רוצה טים בסטרים? איזה חרא.
פה פה. טוב, אני הולך לשחק אותה כאילו אני בונה לשם. ואז עכשיו שיכול להתקדם. בוא נראה מה מגיעים. כולם רוצים מתחתים בסטרים. איי, חרות. אתה מדבר על הצופים. למה אני שומע אותך חלש גם בשיחה? כן, אני מדבר חלש. I know of you. I will never let you go. כמה זה רחוק מפה הסוף? הייתי אוהב לך שיקול נראה לי הוא FK. לא, הוא לא יכול להיות FK כל השיט, אבל הוא נתקע באותה פוזיציה כל הזמן הזה. זהו, נגמרו לי הביצים. אוף. אין לי ביצים יותר לזרוק עליו. מה אני אעשה? יש לך עוד שתיים, אליי לא. והוא יהרוג אותי שתוק, אולי הוא מקשיב לסטרים, דיבי. נועם, גם שאתה מת אתה הורס לי. לא, אני לא באמת יודע אם יש לך שתיים. נועם. אמרתי שיש לך שתיים במובן אחר בכלל. נועם, מה אני עושה איתך? אתה לא באת עם פתק החלפה. מה? לא. אבל. בוא נפתיע מישהו. דור בדרך אליך שתיים. בוא לא נפתיע מישהו. להתראות. איזה נוגדק גרוע. תשמע, יצאתי כזה אפס. יצאתי כזה אפס. הוא ואלברט יצא מהמשחק. הייתי איט אחד מלהוריד אותו. יואו. יאללה. חייב לנצח באיזה טים אחד. חייב לנצח באיזה טים אחד. אני רוצה טים תכניס ווין לי אחד. אינסיין, הפעם עושים משהו מהאינסיין. לא בא לי אינסיין, לא בא לי אינסיין. I'm not insane, I'm not insane. אוקיי, אבל לוקח את האנצ'אנטר לבקשתך. איזה מפה אנחנו? אני לא יודע, אני לא רואה. קח אינצ'אנטר, בסדר. תסתכל למטה, מה אתה לא רואה? אני ראיתי אז... זו מפה שאתה מכיר, זה גם לא מפה לזה, זו מפה שצריך בשביל הסקאוט לדעתי. לא צריך סקאוט. לא, גם פה כל כך צפופים הייתי צריך לקחת את ההילר בעצם, אני מכיר את זה. בשביל מה? בשביל שתרפא אותם? יא מצחיק. מה? איך? מה? כאילו מה? איך? מה? רייג' קוויט, הוא פשוט קפץ אלינו מהר. איך הוא קפץ אלינו במרחק כזה? טוב. הוא השתמש בפושן ספיד שהגדילו את הגודל של הקפיצה. עזוב, רייג' קוויט. יאללה, משחק אחר? לא, רייג' קוויט מזה. זה היה נוראי מישהו- עכשיו. זה היה נוראי. ההגדרה של סקרביות, איזה מפה? זה היה זה נוראי. מפה לספיד. איזה מפה אנחנו? אני לא רואה אפילו. עם הקשרים האלה והטירה באמצע זה מפה לספיד. אני לא חושב שזה מפה לספיד. אני חושב כל עוד אין את החיבור הזה של הג'ונגל ההוא מסביב לכל המפה זה לא ספיד. זה מגניב. It's been a long day. אל תיגע בטבע השלישית, אני צריך אותה יותר. פאק יו. Fuck you. To say fuck me, but who השארתי got לך שם fuck? דברים בכוונה, אתה יודע. שקרן, לא מאמין לך. מישהו מאמין לו? אני לא מאמין לו. לא, אנשים כבר באמצע, בדרך לאמצע, בונים שם דברים. טוב, אז בוא נזרוק את האנדרפר שלי. היא לא הגיעה. איך לא הגיע חתיכת שקרן? וואו, ככה. מישהו הרשה לכם לחצות? כנראה שאני. מישהו הרשה לכם לחצות? כנראה שאני. דור, יא, חתיכת סקרבי, חתיכה כבר את הספיד. יש פה ספיד. תראה, הם זרקו עושים עלינו לנו את לבה. הכניסה לפה, כן. לא מתביישים. חבל שיש עוד שתי כניסות בערך. די, אני רציתי את זאת, היא הייתה נראית לי יותר טוב.
זוז. איזה סקראבים הם פתחו את הדרך. לא, זה ירד עכשיו, כן. השאלה אם זה שורף עדיין בלוקים מווד או לא. זה שורף אבל... אין לי חרב, יש לי פיקקס. קח, יש לי... הוא ירד. בוא נוריד אותו. עכשיו אני דדד. I'm gonna dead it. די, תזוז. שרפו בלוקים, חכה. וואו, אני רואה פה מישהו. מה? שנייה. לכו תמותו, אני לא רוצה אתכם יותר. וואו. דור, יש סקראב אחד, קח גולדן אפל. חכה. אני יוצר להם את המעבר. דור, הגולדן אפל, אני נותן לך גולדן אפל פה במתנה. איפה הוא? זרוק לי אותו. קח. מאחוריך. איפה? לא יודע. שמתי פה בלוק שלא יכלו ליצור איתנו קשר. יש לי פורשן אוף ספיד עדיין. ועוד פול, ועוד מה יש לכלומי לשרוף את המפה הזאת היום? היי, דור, להרוג הפעלת את אותו? הספיד יח... לא, אתה לא תצליח. או שהצלחת. יאללה, מוכן דור? אני כזה אפי, כן, יאללה, בוא נהרוג את כולם. יאללה. איך מגיעים לאמצע? איך הם הגיעו לשם? באמצע אתה קופץ פשוט לסטלן. ירג אותי. הרגתי אותו. ניצחנו, כי הרגתי אותו. יש. איזה איזה פרו אני. אני הרגתי אותו יחד, ירד חכה. שמע, אני פרו-על. וואו, כמה כסף, יאללה, קונים קיט חדש, דור. תקנה סול ב-900... יש לי 5,310. קוינס. אז תקנה, יש לך... שנייה, בוא נראה מה אני אקבל. אני עושה שאני get an extra solar win. קניתי את זה, וסולר וסטר. לא רוצה! למה המשחק עושה לי טרול? עוד small bag of coins. לא רוצה. קניתי לי עכשיו 30 harvest. בואו נעשה יאללה. המשחק סולל אותי השבוע היום. קונפיר. בוא נראה מה אני מקבל. מישהו פה מכיר אותי, סיר זומבי. קוראים לי נועם. קיבלתי רסיסטנס בוסט 1 סולו. יאללה, עוד אחד. השם של המיני גיים זה סקייוורקס, למי שלא מכיר. בוא נראה. אנחנו משחקים בהייפיקסל סרבר, אם דור לא נתן את ה-IP, אז זו בעיה שלכם. קיבלתי וויד קייג'. טוב. אז רגע, בוא נפעיל בעצם קייג' בעצם, כי סתם בשביל שיהיה יותר יפה. שמתי את הנדר קייג' שלי. מה? קיבלתי קיט? small bag of coins. fucking hell. 50 coins? באמת כאילו? כן. איפה הקייט שלי הוויד? איפה הוויד? הנה. יש לי וויד קייט עכשיו. טוב. איך קוראים לה את האוס? וואו, תודה. כולם אומרים שאני אופי ביי. מה? סטרופול, שנייה. סטרופול. למה סטרופול עכשיו? אני רוצה לראות. אני עומד לסגור את הלייב. אני עכשיו שואל אתכם שאלה. להישאר ב-iPixel או ליג? לא, זאת לא השאלה. לא נשארים ב-iPixel. תענו לי רק על השאלה הזאת, סתם כדי שאני... תענו על השאלה, יש לי שאני יודע מה אתה רוצה. אז אם אתה יודע למה אתה שואל. את האמת לא בא לי. וואו. יאללה, אני רואה את זה בלייב. No, yes, no, תצביעו, oh my god, yes, oh my god, no, yes. No. אם מגיעים... וזה טקו! לא. רמה, לא רוצים ליג? חכה, עוד רגע זה גם האלה של הנורי תתקנו. אם ליג מגיעים ל-30 yes, אני עושה עכשיו ליג, משחק קוסטיום. איתי ועם סבי. אם זה מגיע ל-30 yes. אבל זה כבר 10-10 ב-yes ו-no. 11-11.
12-11 ל-yes, 13-11 ל-yes, 13-12 ל-yes. 30 יס וזה ליג. כאילו אתה חייבים 30 yes כדי שזה יהיה ליג? כן. אז זה אבוד, כי כבר יש 15 no. אבל יש יותר מ-30 צופים בלייב, מצחיק. 90 כרגע. כי אז צריך, אני פשוט מעלה את למי שלא תפסיק העלה, להיות עדיין סקרבלו. מלא את זה. סתם הנה סקרבלו. יאללה, נשארנו בפיקסל, כי אף אחד לא מצביע יותר. ש30 ווטס יגיעו ל-yes. טוב. אז נעשה איזה משחק אחרון קטן לסגור את הלייב של סקייוורס. לא הגענו ל-30 yes לליג, אז אין ליג. אני מכניס אותנו לטים. רגע, נראה לי הוא שלח אותי אתה לא איתי? אתה איתי בטים? איתך. אוקיי, זו מפה שצריך בשביל האינצ'אנטר. זה מפה לאינצ'אנטר. איזה יפה הכלוב שלי, אללה. מדהים. יש לי אחד של נדר, זה מה שמכוער הנדר? הנדר מה זה, אובסידיאן? נדר פנס. וואו, זה כזה גיי. נדר פנס, אז איך אתה רואה את הדרך? איפה יורדים פה למטה לתיבה השלישית? הנה. אין פה תיבה שלישית, חשבת ולקחתי לי כבר. כלום, יא חצוף. יש דברים להעיף אנשים? וואו, אתה אפס, תן לי חצי, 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 או שאני אעשה לך נוגבק. תן לי. תן לי, תודה. באמת לי אתה עושה נוגבק חמוד. מה נראה לך? עוד היה קרוב. אל תדאג. וואו, הם הגיעו לדיימונד שם. לא יודע אם להעיף אותם או לא. וואו, כמעט, אבל לא. אבל לא, אבל לא, אבל לא. אתה מסתכל על הצד השני גם? כן. הוא הולך לעשות אין פורצה. כבר פוש. בום! בום! איזה פן עקום כלב, אתה. אחי. איזה עקום אתה, דור. כן, אני עקום. אתה זה שהפסדת. פספסת. אנחנו מתקדמים בעולם? דור, אתה יודע מה נזכרתי רגע? לא! אתה אידיוט. זה מה שלא נזכרתי בזה, אבל זה קרה. יאללה דור, אני אעשה עכשיו קלאץ' בשבילך. נדבק לי הראש לשידה, הוא לא יוצא עכשיו. נורא בבושה. יואו! איזה ביס. איי, זה היה נוראי. זה עם קצר, אז אולי נעשה איזה פארטי גיימס אחד. אולי מתחשק לי סתם פארטי גיימס פתאום. בא לך רציני פארטי גיימס? כן. ממש כאילו, ממש עכשיו אבל פארטי גיימס? כן. זה החלום ילדות שלך כאילו. לא החלום ילדות, אבל מתחשק לי פארטי גיימס. טוב, כי זה לא החלום ילדות, אז נעשה עוד סקאי וורס. סליחה. איזה מפה זאת? חבר'ה, אתם עוקבים אחריי באינסטגרם עדיין? איך זה יכול להיות? באמת עוקבה. אז יש פה חלק שלא. יש פה חלק שלא. וואי, איזה מגניב, יש פה סליים כזה, אני חייב... סוף הלייב כולם עושים פאלו, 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 פאלו. מי זה? תנו לו בן, הוא עושה ספאם, הוא עושה ספאם. תנו לו בן, תנו לו בן. בוא נראה, התחלתי ב-85. היי! דור מקים... מה? עוד לא התחלתי. גם אני ספמתי לא. את האינסטגרם שלי, זה לא פייר. בגלל זה הולכים עכשיו דור לפארטי גיימס. לא, אני רוצה סקייוורס נורמלי אחד, בלי טרולים. פארטי גיימס. סקייוורס. מזל טוב אביב 227. עד 120. לא הכנסת אותי. אלא אם כן אתה בן 120, ובמקרה הזה זה נורא נורא נורא. דור יש שמן. יש שם.
שמן, אני לא שמן. הוא לא מכניס אותנו, די. אולי תנסה לעשות אינסיין מוד במקום. זה כי קראת לי שמן. הנה, אתה רואה? כשאתה לא קורא לי שמן זה אוכל. איך לא עשיתם לי פאלו באינסטגרם? מה זה צריך להיות? רק שתיים לא, עשו? למה המפה הזאת אתה שיחקת בה? מפה הזאתי? וואו, מפה הזאתי לא זזים, תעשה אינצ'נטר באמת. כבר פספסתי את אם יש לך בור או משהו. לא הספקתי לשנות את הקיט של אייט. זה המפה שניצחתי, המפה הראשונה שניצחתי בה, איך קוראים לה? קוראים לה סקאי וורס, סתם. היי, תשאיר משהו חצוף. זהר. זהר. למה יהיה פה תכף בלאגן. יש לי אינצ'נטמנט. זה נשמע כאילו מישהו פה כבר. זה נשמע אבל אין מישהו פה. איי. דור צד שני דור. מה? וואו, בדיוק הגיב. איי. איזה פייק. יש לך... תודה. וגם קח את זה. בוא נתחיל לסלול דרך. תתחיל לאסוף... יש לך ווד לידך, פשוט קח אותו. אני אתן לך קו ואני אגיד לך אם יורים עליך משהו. אין בן אדם אמיץ מספיק להתחיל איתך עכשיו. הם רואים שיש לי חכה, אף אחד לא מתעסק עם החכה שלי. לאן לקחת אותה? בוא כבר, סטלן. זהר, יורים עליך. היי חברים. לאן אתם הולכים? זוז לי מהדרך שאני אוכל לעשות נוקבק. נועם. תודה. זה רק מה שרציתי לעשות. אתה רואה? חבר, מישהו בא. מישהו בא עם בור. חבר, וואו. סללום. אתה לא פוגע, you can hit me. וואו, איזה דמג'. You can touch me, you can touch me. You touch my טרללה. my ding dong. וואו, כמה דמג'. הוא גם לא חטף בכלל דמג' מאיתנו. כאילו, נתן לנו 5 מכות והוא רק היה... לא, עשיתי לו דמג' אבל עכשיו הורג גם אותה. מפגרת. טוב, היה לו יותר מדי ארמור. וזה הזמן לסיים את הלייב בהיילייט הלא היילייט הזה. בוא נראה. אין פה היילייטים במשחק הזה. חבר'ה, חסרים לי 2 followers באינסטגרם. אני לא מסיים ככה סרטון בלי עוד 2 followers. חייבים להיות 90. למה צריך 2 followers באינסטגרם? צריך עוד 2 followers שיהיה 90 עגול. 90 עגול. מה? שואלים מישהו עושה סטופו של... מה? זה עשה לי דליט ללינק שלי. לא. חיך. איזה מכוער, אלוהים ישמור. איזה יפה אני, כזה בחור חתיך. אלוהים ישמור, איו. בוא נראה. איך? איפה הפאלו? אכזבתם. היי. דורן במקסיקו אתה נשאר איתי לעוד כמה משחקים, נכון? אחרי הלייב. לא יודע, כי נראה לי שאני הולך להתאמן עכשיו. לא יודע אם אני אתאמן או יוכל... שם. או הולך לישון. יש פה, רגע, יש פה 90 followers. יופי, עכשיו אני מרשה לכם. עכשיו בואו נעשה בומב לאיזה מישהו, לא בומב, איך קוראים לזה? בואו נעשה מתיחה קטנה. מה בא לי לעשות? על מי נסתלבט? וואי, יש לי רעיון, משהו שאני רוצה לעשות כבר הרבה זמן. יש לי את מה שרציתי לעשות. להתקשר לארז? לא. איך אני עושה קופי לפייג' בפייסבוק? כאילו לפוסט. אתה מעתיק את הקישור שלו אחרי שאתה נכנס לעמוד שלו לדעתי. אתה עושה שיתוף נראה לי, לא? לא, איך אני פותח אותה? אני מנסה לפתוח את השיטה. זה בשיתוף? לא חושב שזה בשיתוף. תעשה... שנייה, לא יודע. הנה, נראה לי מצאתי. לא, נראה לי מצאתי, לא מצאתי. חכו. לפני שאתם הולכים אנחנו צריכים לטרול אל מישהו. מה לעשות...
לעשות לייק לדף של גם אני אוהב שונא דור וארז? לא, זה כבר מת מזמן. איך אני עושה לינק לפוסט? וואי, אני כזה נוד בפייסבוק. תשלח לי את הפוסט, אני אעשה את זה. טוב, זה בפייג' הזה, זה הפוסט על הג'ויסטיק. כך. על הג'ויסטיק של החדש? הפוסט של ה-18 ביוני. 18 בוני יש כמה? של ה... כן. אוקיי, של הבקר משחק, נכון? תעשה לי העתק לפוסט. איזה כיף זה הולך להיות. יאללה נועם. הצלחת להוציא לינק? תן לי דקה. וואו, פייסבוק, למה אתה כזה מעצבן? איך אנשים עושים את השיתופים האלה? אני גם לא יודע, אנשים משוגעים. אני יודע. I know it. טוב. חבר'ה, כולם להיכנס ללינק הזה ולרשום, זה יצא גם לפלייסטיישן, יש את הג'ויסטיק הזה גם לפלייסטיישן, הוא הולך להיות לפלייסטיישן, זה עמוד של אקסבוקס אייל. לא. תרשמו זה יהיה לפלייסטיישן, זה הולך לצאת גם לפלייסטיישן. מתי זה יוצא לפלייסטיישן? יהיה גם את הג'ויסטיק הזה לפלייסטיישן, כל מיני וריאציות. צחקו עם זה. סבבה? אני כבר רוצה להתחיל לראות תגובות שלכם. בוא נראה מי הראשון. יש הרבה תגובות. חדשות. אני עושה פעילות אחרונה. איך אני רואה את זה רלוונטי יאללה ביותר? חבר'ה. זה יצא לפלייסטיישן. מתי זה יוצא לפלייסטיישן 4? גם לפלייסטיישן. מתי זה יצא לפלייסטיישן? יש את זה גם לפלייסטיישן 3. סבבה? יאללה כולם. חבר'ה, אני רוצה לרענן ולראות. איזה נוראי זה. הרלוונטי בפעילות אחרונה. זה יצא לפלייסטיישן. מתי זה יגיע לפלייסטיישן? יצא לפלייסטיישן. זה יהיה לפלייסטיישן. איזה חזק. דור, אתה חייב לעשות איזה שיתוף. תעשה את זה כאילו במדים בלייב, מדהים. זה הולך להיות בפלייסטיישן 4 גם. תתחילו להספים, חבר'ה. יש, זה מגיע לפלייסטיישן. יואו, איזה אדיר. אתם תותחים. 80 אנשים, אם כולם יגיבו זה יהיה נדיר. יואו, יש פה מישהו שהספים את זה 10 פעמים. לא צריך להספים, פשוט רק לרשום את זה. למה? וואו. אנשים הספימו את זה, יואו. איי, מעניין מתי המנהלים של הדף מסתכלים על זה, זה פשוט הורג אותי מצחוק. איי. טוב חבר'ה. וואו. זה כל הלייב עם ההיילייט הזה נסיים. שמח מאוד שבאתם, היה כיף נורא. רגע, עדיין לא חזרנו את השאלה, לעלות היילייט או את כל הסטרים? זה, אני אעשה סרטון מסודר ונחליט על הכל, משהו ביום ראשון ככה. אל תדאגו. יאללה, peace out.